שבוע שעבר הייתי עם הילדים שלי, הלכתי לגן משחקים, והיה שם איזה מגרש כדורגל גם שהיינו עם הילדים. התחילו שם כמה נערים, בני 14-13, התחילו ככה לריב ביניהם, להתווכח. בתור המבוגר האחראי שהיה שם, באתי אליהם. למה אתם רבים? למה כאלה כללות? ילדים, בני 13-14, כלום. קטנים. פתאום בא לי איזה חוצפן אחד. תגיד לי, למה אתה מתערב? אמרתי לו, תגיד לי, למה לא להתערב? מה אתה רוצה, שהם יעשו משהו אחד לשני? אתה יודע שיש להם אימא לכל אחד מהם? אתה לא מתבייש? ילד! לא בן... ילד בא אליי! לא בן אדם מבוגר! ומה הכי מצער אותי לשמוע, אתם יודעים מה? מישהו שואל את חבר שלו, נו, צילמת? צילמת? וההוא שרב איתו, ואולי אני מקווה שלא צילמת אותי. מה הוא אומר לו? לא, לא, זה כבר בטיקטוק מזמן. לצערי אני אומר לכם את זה, רבותיי. לצערי הגדול מאוד. היום שיש ויכוח בין אנשים, ריב בין אנשים באיזה מקום, באיזה מסעדה, באיזה נהג עם אוטובוס, באיזה כל מקום שיש. אתם יודעים מה אנשים עושים? אתם יודעים מה אנשים עושים במקום להפריד? במקום לעשות שלום? מה הם עושים? הם מוציאים טלפון ומתחילים לצלם. תגידו לי, זה יהדות? אתה רואה ריב, במקום שתעשה שלום, אתה מוציא טלפון ומצלם? איזה דרגה עוד אפשר להגיע? בואו תגידו לי. בן אדם רואה שני אנשים, עוד שנייה רוצחים אחד את השני, במקום שיפריד ביניהם, מה הוא עושה? מוציא מצלמה. זה המקום הכי גרוע שיכולנו להגיע אליו. לא מזמן הייתי באיזה סופר. רוצה להגיד לכם, הסיטואציה שם אני יצאתי מהסופר, התחלתי לבכות. לא האמנתי, לא האמנתי שאפשר להגיע לדבר כזה. לא האמנתי. אני עומד בקופה, אני מעביר את המוצרים. פתאום מכנס איזה מישהו עם עגלה, לא על אף אחד מעם ישראל, עגלה שמלאה פחיות. מתחיל לצעוק, למה המכונה של הפחיות לא עובדת? בא לבחור שעשה לי את זה, החשבון. למה המכונה של... אדוני, אני לא יודע, אני לא המנהל. תקרא למנהל, שנייה אני קורא לו. לא, תקרא לו עכשיו. ואז מה הוא עשה? מוציא את נשק יום הדין. אני אעשה לך עכשיו לייב בפייסבוק, הוא אומר לו. הוא אומר לו, למה? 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 אבל הבן אדם אמר שהוא יעזור לך, למה? למה לרמוס? למה? למה? רבותיי, אם לא נשתפר בדברים האלה, אנחנו נהיה עבודים. עבודים, אני אומר לכם, עבודים. זה נוגע לכולנו. אין מישהו שלא נתקל בזה. אין מישהו שלא ראה את זה. אין מישהו לא היה בסיטואציה כזאת. להכפיש, לרמוס. עם ישראל, גומלי חסדים, ביישנים ורחמנים, תרחם על אח שלך. יש לך, תרחם עליו. עם ישראל זה עם של קודש, רחמן.